התמודדתי עם הכאב, ולפעמים הייתי צריכה כדורים, כי פשוט הייתי, לא יכולתי לספוג את זה, זה היה כואב, הרגשתי כאילו לקחו וקרו את הרחם שלי, ממש, ברמה שמישהו בא ועושה לך... ושבועיים, שבוע אחרי, קיבלתי מחזור. הפנה של לפגוש את האלה. זה היה כמו כאב מאומם כזה, כאילו ידעתי שאני הולכת לקבל מחזור. וזה היה כזה, סיפרתי לאינה, אני לא אשכח את זה. אמרתי לה, תקשיבי, זה עבר כאילו... עבר! עבר, לא כאב, כאילו היה... היה, את יודעת... זה הפחד מזה, זה לא... אפטר שוקס, אפטר שוקס כאלה שאת אומרת לעצמך. רגע, מה, אני במחזור? אבל אין לי את כל ה... מבינה? וזה רק סיפור אחד, יש עשרות. וככה... עכשיו לא מזמן סיימתי, אותו דבר. והיה טיפה יותר כאב, אמרתי... קראתי איזה ספר, קראתי 50 גוונים, ועבר לי.